שלום, כאשר יוסף מייעץ לפרעה לשים מושל, הוא אומר לו, ואתה יראה פרעה איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים. למה צריך מנהיג חכם? כי חכם רואה את הנולד. חכם עדיף מנביא. יש לו את היכולת לראות כמו שיוסף באמת רואה. רואה את העתיד, רואה את שבע פנים הטובות, שבע פנים הרעות, וגם רואה איך מתמודדים עם האתגר שיש מול עיניו. הוא באמת פרעה ממנה את יוסף, הוא אומר, אתה האדם המתאים. ובאמת גם ראינו אצל שלמה, ששלמה היה חכם מכל האדם, והוא לא רק היה חכם, הוא גם היה המלך שמלך לא רק על ישראל, אלא מלך על כל העולם, מלך בכיפה. מרוב חוכמה. זאת אומרת, התכונה הראשונה שיש למנהיג הוא צריכה להיות חכם, נבון וחכם, שרואה את העתיד ועושה פעולות עכשיו כדי להתחשב בעתיד. זה מנהיג. לכן משה רבנו, שהיה המנהיג של עם ישראל, היה גדול הנביאים. תגיד, מה הקשר? נביא זה מלאכה אחת, ומנהיג זה מלאכה אחרת. והתשובה היא לא. מנהיג אמיתי חייב לדעת לצפות מה יצא מהמהלכים שלו, וכך הוא יביא את העם שהוא מנהיג אותו לעתיד יותר טוב. מנהיג שמסתכל רק על הבעיות שיש לו עכשיו, הוא לא יכול להיות מנהיג. זה הלימוד שמלמד אותנו יוסף, וזה הלימוד שמלמד אותנו שלמה, ובכלל כל התורה כולה. ולוואי נזכה למנהיגים חכמים כאלה. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.